וכעת, שוב עומדים אנו במסיבת סוף שנה, ועולות בעיני רוחנו תמונה אחר תמונה. שוב קבוצת תלמידים מסיימת כאן מחזור, וזה הזמן להיזכר בימים שעברו ללא חזור. זאת נעשה לכל בחור לבד, כשנזמינו לעלות לקבל תעודה וללכות יד. א' ברשימה. ידידנו אריאל שנכנס לכאן ברמה. ילדון קטן בני ברקי עם פה קצת גדול, שבתחילה אמר הכל הכל. עבר כברת דרך ארוכה בישיבת מאורות, לעתים מלאה חתחתים ומאמורות, וכך הוא צלח ועבר שנה ועוד אחת, בליווי צמוד של הורים מסורים ללא חת. אריאל שלנו, שהיה בדרך כלל בסדר גמור, תמיד נתפס כשהוא מדבר בסלולרי בזמן אסור. הרב גרנית יכול לפתוח חנות למכשירים מהטלפונים של אריאל המוחרמים על ידי המורים. אך עזבו זאת כרגע והביטו בבחורינו בגאווה. אז זה אריאל שנכנס לישיבה? כעת הוא בוגר ורציני, בעל רגש וכל ערב, אוהב לדבר, לנאום, לשיר מכל הלב. חזק בתפילות ובעיקר בשבתות ישיבה, מקור נחת להורים ולכל הסביבה. למדן אמיתי, מוסר חבורות, כולם נהנים מידותיו הנפלאות, ובסוד אגלה שגם כמה מנהלי בנקים בישראל מחבבים מאוד את אריאל. במעמד זה אספר לכל הנוכחים כאן, שאפילו אריאל שפשף עיניו כשראה שחור על גבי לבן, 100 במתמטיקה. תודו שזה לא הישג שמאליו מובן. וכעת עת פרידה, אותך נברך אלפי ברכות, שתרווה הרבה הרבה הצלחות, ואל תשכח להזמיננו לשמחות. Like something from the church. Like something Christian, isn't it? Cross. אני סידרתי לפי הסדר. Sweden, Norway or something. Not many pictures on my phone. Not many pictures on my board. יוני נמצא במאורות כבר 5 שנים. עוד מאז היה זעתות עול ימים. והנה גדל הנער ופרח לתפארת, לומד ומצליח ברוך השם בצורה נהדרת. רציני בהליכותיו ובלימודים משקיע, ציונים טובים מאוד המגיע. בארץ ישראל כל ישיבה גבוהה רוצה את יוני אצלה בשנה הבאה. כי בעל קורא וגבי כה מדופלם קשה למצוא היום בכל העולם. יוני היקר, הערה אחת קצרה הרשה לי לך לומר. הנך נמצא בארץ כבר כמעט עשור. האם הרשע מתגלגלת לעולם לא תעבור? אבל אותך אני רואה בחזון מורה במאורות ללשון. נברך אותך בכל מילי דמיטב, התעלות רבה וראש רב. יוני מקבל מתנה מיוחדת לכבוד הסיום. את ישי מאשדוד אין צורך להציג. כמו שאול הוא